זהו המחזור ה-12 בליגה ב' דרום א'. עירוני בית דגן מארחת את עמישב פתח תקווה. מכבי עמישב פתח תקווה בירוק. רק נגיד שהמשחק הזה לראשונה בבית דגן עם תאורת לילה, משחק חגיגי. אנחנו במחצית הראשונה של המשחק. עמישב פתח תקווה תוקפים את השער משמאל לימין. כדור שעולה, והחמצה הראשונה של פתח תקווה, החמצה של ניר שרון מספר 10, והכדור הזה הולך לקרן. קרן לפתח תקווה מצד שמאל. הנה הכדור עולה גבוה, וגל איינשטיין מצליח לעצור את הכדור הזה. אנחנו עדיין במחצית הראשונה. ואולי נראה מתפרצת. עמית אלימלך, מוכשל, אין שריקה, המשחק ממשיך. הנה. לא מדויק. הנה עוד הזדמנות. שוב, בר סדיס למשקוף. הכדור הזה הלך למשקוף. איזה חוסר מזל. בדגן יכלה לעלות ליתרון של 1-0, ואנחנו עכשיו במחצית השנייה, דקה 68. אלבז ינאי קובע 1-0 לזכות עמישב פתח תקווה. זה כדור חופשי והוא נוגח פנימה. עמישב פתח תקווה עולים ליתרון של 1-0, דקה 68. עכשיו בית דגן. חילופי מסירות של שחקני בית דגן. מסירות מדויקות אפשר להגיד. כדור עולה גבוה, ואיזה החמצה. שוב עמית אלימלך היה קרוב. בינתיים כדור חופשי לזכות בית דגן מצד שמאל. בואו ונראה האם בית דגן תצליח להשיג כאן את השוויון. הכדור עולה גבוה, ויש עיבוביה, והכדור הולך למשקוף. הכדור הזה הלך למשקוף, וזה שוב עמית אלימלך. איזה חוסר מזל. שוב בית דגן. שוב עמית אלימלך בועט. הכדור הזה נעדף פעם אחת, פעם שנייה, והכדור בידיים של שוער עמישב פתח תקווה. אנחנו אוטוטו נשמע גם את שריקת הסיום. האם בית דגן תצליח איכשהו? יש שם נבדל, כן. הנה גם שריקת השופט לסיום המשחק. ניצחון
לקבוצה האורחת, עמישב פתח תקווה. 1-0, שער שהופקע בדקה 68 על ידי אלבז ינאי, וזהו זה.